יחד עם גל העלייה ממדינות ברית המועצות לשעבר הגיעו כ-350 אלף עולים המוגדרים כלא יהודים על פי ההלכה. במשך שנים נעשו ניסיונות להציע להם פתרונות גיור, אבל עד היום פחות מ-10% מהם אכן עברו את התהליך. האם הגיע הזמן להרים ידיים או שצריך לשנות את הגישה? שלום לדוקטור נתנאל פישר, האוניברסיטה הפתוחה והמכון הישראלי לדמוקרטיה, מחבר הספר אתגר הגיור בישראל, ניתוח מדיניות והמלצות. שלום, תודה. מתעקשים לגייר את הלא יהודים, למה? מי זה מתעקש לגייר? המדינה מנסה לגייר במשך 20 שנה, מנסה לגייר, ומצאתי בספר שלי שבערך 25 אלף מתוך 350 אלף התגיירו סך הכל, כלומר פחות מ-10% התגיירו במשך כ-20 שנה. אבל אתה יודע, אני חושבת על היהדות, כמי שאומרת, בודקת, שאתה באמת רוצה באמת ובתמים להיות יהודי כדי שתיכנס, ולכן היא מחמירה איתך, כדי להיות בטוחה שמי שנכנס אל קרבה הוא בתום לב ולא משום סיבה או אינטרס, שיקולים זרים, נכנס אליה. אז למה לחזר ככה אחרי מי שלא ממש רוצים? זאת שאלה מצוינת, כי בעצם היא משקפת את התפיסה כאילו קשים גרים לישראל כספחת. אבל אנחנו צריכים להבין... מה זאת אומרת? כלומר, התפיסה הקלאסית היהודית היא כאילו שגר הוא איזה מישהו שבא מן החוץ, אתה לא יודע מי זה, ולכן אתה צריך לבדוק אותו. אבל אנחנו צריכים להבין, זאת אחת המטרות שאני כתבתי את הספר הזה, היא בעצם להבין שמדובר לפנינו בגרים מסוג אחר. הגר שעליו ממנו אנחנו נרתעים ופוחדים, הוא בא מבחוץ. הגרים האלה הם כבר חלק מאיתנו, הם חלק מהמשפחה היהודית. כלומר, הם בני זוג של יהודים, הם ילדים של יהודים, הם חיים בקרב יהודים, הם מדברים את השפה היהודית, חלקם גם מסורתיים. כלומר, הם גרים שהם כבר חצי בתוך העם היהודי, והגירות רק עושה את השלב הסופי בתהליך הזה. אבל גם בתפיסה היהודית לגר יש תפקיד בתוך חברה. חברה לא יכולה להתקיים מבלי שיש לה את הגר, והיא מאמנת את שריר החמלה שלה באמצעות זה שהיא מתגברת על הפחד, בדיוק כדי לשכלל את המנגנון האנושי המאוד פרימיטיבי של לפחד ממי ששונה ממך. הגר נועד לאתגר את זה ולהכריח אותך להיות אדם טוב יותר. אז לכן אני חושב שבסיטואציה שלנו, דווקא בגלל מה שאת אומרת, ואני מצאתי הרבה מאוד מקורות הלכתיים לעניין הזה, יש צורך לפתוח את הלב בפני האנשים האלה ולקבל אותם אלינו, בגלל שאנחנו צריכים להיות יותר, כמו שאת אומרת, אמפתיים, ולהבין שהם חלק מתוכנו האנשים האלה. לכן אנחנו צריכים להיות קשובים אליהם ולעזור להם להיכנס אלינו. לכן מתברר או קשובים אליהם ולא להכריח אותם להיכנס אלינו, לאפשר להם להיות חלק מאיתנו, אבל לא יהודים. תראי, יש בזה מחלוקת, אין בזה עוד. יש בזה מחלוקת בתוך הציבור הישראלי הכללי, ויש מחלוקת בזה בתוך הציבור הדתי, ובתוך בין הציבור הדתי לחרדי, האם להכניס או לא להכניס, יש מחלוקת לגיטימית. אני חושב שזה... אבל עושה רושם שהם לא שואלים אתכם, שהם לא ממש בעניין, אתה מצליח להבין למה? תראי, אני חושב שאם את מסתכלת על ציבור העולים, חלק גדול מהם מעוניין להתגייר, וחלק גדול לא מעוניין להתגייר. למה לא? מי שלא? למה לא? תראי, יש, אפשר להגיד שלוש סיבות למה אנשים לא רוצים להתגייר. אחד, זה פוגע להם בזהות היהודית. הם אומרים, אני כבר יהודי, אז אני לא צריך לקבל הכשר מאף אחד. שתיים, אומרים, אני ישראלי, ואני לא רוצה להיות, מספיק לי ישראלי, יעזוב אותי יהודי. ויש כאלה גם, וזה מיעוט קטן, אומרים, אני רוסי, אז עזוב אותי מכל החלופות האחרות. אכן אני... אז יש תביעה לזהויות משוכללות יותר, כן. וישראל אומרת לך, אם אתה רוצה להיות כאן בקבוצת השווים, בקבוצת האידיאל, אתה צריך שדתך, הדת שלך, שהיא תהיה הלאום שלך. שהכל יהיה אחד. אחד כן. ויהודי. כן. כי זו מדינת היהודים. תראי, אין ספק. אולי הגיע הזמן לערער על ההחלטה הזאת. תראי, יש כאלה שחושבים לאפשר. ככה. יש כאלה שחושבים ככה שבאמת צריך לפורר את הזהויות ולעשות את זהויות היברידיות. זאת גישה שהיא גם כן נמצאת בשיח וגם כן היא קורית בפועל. כלומר, יש הרבה מאוד אנשים... קורית בפועל, הזהויות משוכללות יותר. הזהויות משוכללות, ויש אנשים שמחיים בתוכן, אומרים, אני יהודי, ואתה לא תגדיר לי מה זה יהודי וכו'. אני חושב שלנו יש אינטרס לטובת הדורות הבאים ולטובת הלכידות החברתית שלנו. להגדיל ולסייע לאותם אנשים, להתגייר. ואני קורא לזה, קודם כל, זה אתגר של החברה האזרחית, עוד לפני הפוליטיקאים. אני באופן אישי, אני ומשפחתי, ליווינו הרבה מאוד מתגיירים, וראינו שאותם אנשים צמאים לעניין הזה, ועם על ידי ליווי משמעותי ותמיכה באנשים האלה, אנשים אלה בסופו של דבר מצליחים. חיבוק. אני מאוד מודה לך על השיחה הזו. זהו, עד כאן עושים סדר חדש להם. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נתראה בקרוב, אז תראו אותם רק בינתיים, ועדיין שומעים אותנו. חיבוק זה שם, זה אז אולי נפריד דת ומדינה, ואז תהיה ישראליות שבה באמת זהויות
תהיה זהות על, שבה הישראליות והזהויות יוכלו להיות יותר מורכבות, אני לא אומרת היברידיות אפילו, אלא מורכבות יותר, כי בפועל הן מורכבות יותר. וזה הכל. אולי אני מרגיש את זה. ואז הלכידות תהיה סביב הישראליות. יכול להיות. בינתיים, אני לא בא עכשיו להגיד מה צריך לעשות ברמה הפוליטית הקורה גלובלית. אני מתמקד בסוגיית הגיור, ואני אומר, אם אנחנו נסייע לעניין הזה, אנחנו נרוויח. למה? זה מה שמסקרן אותי. למה?